كل مخ شاف لا لا هذاك بيته لا تحسب كل مخ كذا شي داكلي حركتك بيها على درجه تايم مش بذا تيبا باش عليك صح دو شفت خبيت لو تخبي تدي خبيت الرحمن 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 اشتركوا في القناة نيران يا شباب نيران كيف ايش روح ايش روح ولا وصلت تروح بحيما راح نفهم حسين رايح احسب سجينة ما فيها له ما رايح ذلك أضلك ما؟ لا كسر له هذه هذه بملوخة بحو بحو كالاخة يا ديدا يا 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 يا
عشان مش حتى مناسبة. طب ده المحك مع ريكورد ما جانا مكركين. نحمل من هذا
سينا سوليسون سوليسون هذا كيف نجي هنا جيه لا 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 أبلاتناك
Nachman, Yoma, Aina, Nachman, Nachman, Yoma, Aina, Nachman, Nachman, Yoma. עוד לא נגמר. נא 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 Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Meuman. Saba. Nah, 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 nah. No. That's كل شيء لينا. عاد يسمع هذا كل شيء اللي كنا رشبو في جميل. Hi la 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 hi la la hi la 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 hi la la Oh don't nigma oh la la hi la la hi la la hi ha ha hi Hi, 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 Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Meuman, Nachman Meuman, הם יצעקו, אתם לא נוצאים לא נעלה לישון, מה זה? איזה? איך באנו על הפתק, איך בא הפתק לעולם?
אתה לא יודעים שיש פתק? איך אפשר לישון? איך הוא בא סבא? איך הוא בא סבא? איך הפתק בא סבא? לי היה ניסיון עם הילדה שלי, הייתי בבית חולים ואמרתי, נענה, אתה צריך להתאשפז במחלקת ריאות אמרתי שלי, פתק כזה, מה יש לי כבר? ברובים, בדיקות דם, בבדיקות זה כבר אמרו צריכים לעלות על קומה שלישית תקירות בגב, כל הבדיקות האלה יש לי את הפתק הזה, בנוחותי ונחותי נע, נחמה, נחמה, אף אחד לא יודע מה אני מלמד תוך שעה, הרוב אומרים, אבל היא לא הייתה ככה אז הוא לא שוב פעם בדיקות לסדר, תלך הבית, תהיה איתנו בקשר אם תרגיש שינוי אני כבר מכיר את הבית חולים בנוחותי עשה תאונה, את הבנס בנס את המתאונה עוד בשכונה, עם הפתק, נע, נח אחד אומר, רביח את התאונה, אמרנו, אנחנו ארבעה חבר'ה לא קרה לזה דבר. פתק כזה של פקור. תסייר לך מה בן אדם שקיבל את הפתק. למה תפרנו להרבי ישראל תורדו עונה? מה זה לא, לא תקבל, לא תקבל. אל תקבל, לא, אל תקבל, מה? נשמע, עכשיו. בעל תשובה מחקת. לא, במה שקבל, לא, לא. כל פעם שאתה לסגור את מרחיבו אוויר. לא יגאל מו, לא יגאל מו, לא נדע.
داي لا يقوم ها ها لا يبغى لا يبغى لا يبغى لا يبغى لا يبغى لا يبغى اور لو نگما لے ادیا کو کو لا یے وے لا یے گا لے گم لن دتا نعم
نعمل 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 אני לא שמעתי, מה יש באמריקה? יש סופה. הגויים נופלים, נופלים. כן. ומכות, מקבלים כל הגויים מקבלים מכות. כן, זה אמת. אמת. לבד, לבד. ובלי הכושים. Yeah.
זה חבר שלך? מה זה? מה זה? איזה נשיא זה? אני תן לי גט, אני לא רואה את זה. מי רצה גט? אשתו. כן, היא לא רוצה חבר שלי, חבר רוסמני. זה חבר שלך? איפה בן גוריון? איפה? משהו שרד איפה? אז הוא אמר בן גוריון לא חבר שלי ולא שרת. החבר שלי היא רק את סולברג, עד עשר. נלך לבית דין, אני רוצה גט. מה זה? זה נשיא? מנסתי עם קבוקת.